בשם יחוד קודשה ברכוש חינתה, בשם כל ישראל, בשם הנפטרים, רבי יעקב בן ניסים ביג'אווי, וגם דודתי הטובה קוויקה למשפחת ביג'אווי, וגם ז'ון יצחוק בן אברהם למשפחת הלוי, מח מרדכי בן עזרא דמאל, וגם אסתר בת לטיפה למשפחת מטלון. ובשם כל ישראל, הנה בא לכתוב ספר התורה קיים, מצווה כתבו לכם את ספר התורה, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו, בנועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשי ידינו כונן עלינו, ומעשי ידינו כוננו. הושלם. זה גדול. רגע, רגע. רגע, רגע.